פשוט מורנו רבנו מר דאתרא, שהוא כלול משבעת המינים, יש לו את החוכמה של הזית ואת ה... והוא מתוק כמו דבש וכמו גפן שמשמח אלוקים ואנשים. אז השם יעזור רשות הרב והשם יאריך ימים על ממלכתו הוא ובנה בקרב ישראל, רשות הרב מזוז שאני זוכה לשמוע ממנו כל יום, יהודי ירא שמיים ותלמיד חכם עצום, שיעזור לדיבור כמותו בישראל. השם יעזור לכל עיר קצרין ולכל ארץ ישראל, שזה החג של ארץ ישראל, ולכל עם ישראל. השם יעזור שבאמת שנזכה לכל הישועות. אני בעצם אני רוצה לשיר משהו, מה שהרב ביקש ממני שאני אשיר ושרתי גם שנה שעברה, המאמר חז"ל, אילן אילן במאה אברך לך. זה ניגון שעשה את זה אדמו"ר מפיטסבורג, זכרונו לברכה, מאשדוד, שהוא עשה הרבה שירים יפים, וזה שיר שהוא עשה. ולפני זה אני אגיד איזה משהו קטן. מורי ורבי אדמו"ר מקרצ'ניף, זכרונו לברכה, מקריית אתא, מירושלים אחר כך, הוא היה אומר, תמיד פרשת בשלח זה לפני ט"ו בשבט. ט"ו בשבט יום ידוע, מסוגל לילדים, כמו שהרב הזכיר, מסוגל כאדם עץ השדה, מסוגל לשפע גדול של הפירות, מברכים את הפירות והכל, וזה הכל מתחיל בשבת לפני זה, פביזת הים, פרשת המן, זה הכל מתחיל בשבת לפני. אז הרב שלי היה אומר, כתוב שמה פרשת בשלח, ויראו, היה שמה מר, ויראו השם עץ, אומר זה ט"ו בשבט. אז ט"ו בשבט ימתיק את זה. בעומק העניין, חשבתי להסביר את דבריו הקדושים, מי שיודע, שובבים, בפרט שובבים תת, שזה ימי קטנות לאחורה, שיש דינים בשנה מעוברת, זה לא פשוט. השנה היה קשת השם ישמור, גם כן השם ישמור ויציל, אבל הכתוב בספרי קבלה, מאמצע שבט ככה זה מתחיל להתמתק. הדינים שיש בשנה מעוברת, זה מתחיל להתמתק. אז זה הכוונה, אומרים זה מר, ויראו השם עץ. וט"ו בשבט, שזה סך הכל מנהג ישראל כל החגיגה, אבל מנהג ישראל תוראי, וזה ממתיק את הדינים. זה משהו מעניין, אני אגיד איזה קושייה, זה קושייה מהרבוצת מה לא משנה, אבל הקושייה זה קושייה מעניינת כזה, אבל באמת בפשט זה לא קושייה. אבל זה בשביל מתי שיש תירוץ, זה קושייה. הקושייה היא מה שהוא שואל, שמתי בט"ו בשבט ראש השנה לאילן, ואז אוכלים פירות. בעצרת, בשבועות, נידונים על פירות האילן, ואז תולים אילנות. אומר, היה צריך להיות הפוך. בט"ו בשבט היה צריך לתלות אילנות, לשים אילנות בבתי כנסיות, ובשבועות לאכול פירות. אז באמת היה איזה צדיק בירושלים, קראו לו רבי דרי, שהצדיק הזה באמת אמר, אם יש קושייה כזו, אז הוא התחיל לאכול בשבועות פירות. בשבועות היה אוכל גם פירות. אבל למען האמת, בפשט זה לא קושייה. בפשט לא כתוב שבט"ו בשבט, בט"ו בשבט דנים. זה דבר הלכתי, מה שקשור למעשרות וזה. מה שדנים באמת זה בשבועות אחורה. ובאמת האילן והפירות זה אותו דבר. לגבי הדין זה בשבועות, ולגבי הדבר ההלכתי זה בט"ו בשבט. אבל בספרי קבלה וספרים כנראה שיש כן עניין כזה שישראל, אם אינה נביאים, בני נביאים, שמביאים כן שיש איזשהו דיון גם כן בט"ו בשבט, אז הרב מסאטמר היה אומר, כי האדם עץ השדה, להגיד שברך בט"ו בשבט, שהעניין של האילן, של האבא, אתה רוצה שהאבא יהיה טוב, תאכל פירות, כי ברם מזק האבא. אם תשקיע בחינוך הילדים, אם הילדים יהיו טובים, יש הרבה אנשים שלא יהיו כל כך דתיים, אבל שכנעו אותם, תשלח את הילד לבית ספר דתי. אחרי זה כבר ברם מזק האבא, הוא החזיר את האבא גם כן. אז בט"ו בשבט, שזה העניין של האבא, משקיעים בילדים. אם הילדים יהיו טובים, כבר יחזירו את האבא גם. בשבועות, שהעניין הילדים, שמים את האילן, האבא.
אתה רוצה ילדים, אתה רוצה ילדים טובים? אתה צריך להיות דוגמה אישית. אתה צריך להתנהג בהתאם. אז למעשה, כי האדם עץ השדה, רש"י אומר את זה בלשון ביטמיה, כי האדם עץ השדה, אבל בספרים כן מסבירים את זה שיש איזשהו קשר כי האדם עץ השדה, ובאמת כתוב שבאילנות, בעצים, מגולגלים נשמות, צריך לתקן, עד כדי כך שזה מאוד מסוכן, מאוד מסוכן לעקור אילנות, ולפי, מבחינה הלכתית, זה רק עץ מאכל. אבל לפי רבי יהודה החסיד, יש הרבה סיפורים, וסתם עצים גם כן, אילני שרה גם כן, כי האדם עץ השדה, יש אנשים מבוגרים בעץ השדה. ויש כתוב בירושלמי, מנהג ישראל תוראי, זה כתוב בחז"ל, שעתידים לתת דין וחשבון על כל פרי שלא טעם מזה. ולכן עשו את זה מנהג ישראל פעם בשנה, משתדלים לטעום מכל הפירות. מצלם אותו. ובפרט מפירות של ארץ ישראל. אז ביום הזה באמת צריך להתחזק בעניין של ארץ ישראל, לא ללכלך על ארץ ישראל. יש הרבה אנשים שומעים כל הזמן, הישראלים וזה, אנשים מלכלכים על עצמם. צריך לדעת שארץ ישראל, שאין כמו ארץ ישראל. וזה כל עבודה לתקן את חטא המרגלים. המרגלים היה, מה היה החטא שלהם? הם היה להם רוח הקודש. הם ראו שבארץ הם לא התנהגו בסדר בדת, וזה, ויש שם יצר רע, והם ראו כבר את החורבן בית ראשון, איך שהתנהגו, איך שלא יהיו, איך שלא יהיו בסדר כל כך. אבל בקו של רחמן על המלך. אמרו לך ללכת לארץ, אתה אל תעשה חשבונות. מה שיהיה יהיה. ובעניין הזה תקנו מתי שהגיעו לארץ, שגם כן היו כאלה ככה שזה בדיוק זה לא עלתה להם יפה מבחינה רוחנית, אבל זה לא עניין שלנו. צריך להיכנס לארץ, השם יעזור, נחזור בתשובה ויהיה בסדר. ונכבשה הארץ, ואחר תשובו. אז יש העניין של להתחזק בארץ ישראל. והרב הזכיר שפעם היו בארץ ישראל היו עובדים, הרב אמר שלא היה כוללים פה. משהו מעניין, אומרים שבארץ לא עובדים כל כך. במדרש רואים, אחד התכונות של ארץ ישראל זה דווקא לעבוד. כתוב שאברהם אבינו הסתובב בכל העולם, והוא ראה איך שפוחזים וריקים, אוכלים ושותים ופוחזים, אמר, לא יהיה לי, אני לא רוצה חלק בארץ הזאת. כשהגיע לארץ, אפילו שהכנענים אז עם אח שמם הם לא היו צדיקים גדולים, אבל לפחות הם לא היו משועממים. עודרים בשעת הידור, נוחשים בשעת ניחוש, אמר אברהם אבינו, אם הם לא הולכים בטל, הלוואי יהיה לי חלק בארץ הזאת. מיד אמר לו הקדוש ברוך הוא לזרח אתן את הארץ הזאת. זה ככה כתוב במדרש. רואים שהתכונה של הארץ זה הפוך. הארץ לא, אפילו הרשעים הכנענים, בארץ לא אוהבת, זה התכונה לא ללכת בטל.